היום הוא 1 במאי 2024, והיום כשהתעוררתי שמעתי את קולו של אלוהים אומר לי, מהרו לחזור בתשובה, מהרו להמיר את דתם לישוע המשיח, כי בקרוב דלת החסד תיסגר. עמדתי להתעורר כמעט כדי לפקוח את עיניי כשהוא אמר לי את המשפט הבא, מהרו להיכנס למלכות אלוהים, כי עוד מעט דלת החסד תיסגר. לא נשאר הרבה זמן. סימני הזמנים שאנו יכולים לראות בכל רחבי העולם מרשימים, ויש הרבה אנשים שמתחילים לחזור בתשובה, להתחיל לחיות את החיים שמשביעות את רצון אלוהים, להתחיל חיי תפילה בצורה ממושמעת ומתמדת, להתחיל לקרוא בכתבי הקודש כל יום, לקדש את עצמם, להתקדש, להסיר את הרע מחייהם, לעשות שינויים, להראות שיש להם באמת אמונה בישוע המשיח, להתאבל במים כמבוגרים. לפעמים בני אדם נאבקים עם מחשבות בתוך עצמם כדי להחליט, להישמע לדבר אלוהים, לבוא אל ישוע ולמעשה להיכנס למלכות האל. לא נשאר הרבה זמן. חוסר החלטיות יכול להרוג אותך, פשוטו כמשמעו, ולזרוק אותך לאגם האש והגופרי. חוסר ההחלטיות לנקוט צעדים של ציות ישוע אדוננו, של המראה האמיתית אליו, של פתיחת הפה והטפת הבשורה. חשוב לנו להבין שלא נשאר הרבה זמן. מה שאתה הולך לעשות למען ישוע, עשה זאת בקרוב, עשה זאת במהירות. שינויים שמראים שיש לכם פירות שראויים לתשובה. להתחיל לפתח חיים של תפילה מתמדת וחזקה וקריאה בתנ"ך, ובאמת הייתי די מופתע ממה ששמעתי מאלוהים. זה היה קול רך, קול עדין, קול יפה מאוד. אבל נדהמתי מהמשפט. עוד מעט דלת החסד עומדת להיסגר, תזדרז, הוא אמר לי. ואני צייתן, ומעיד על מה שאדוני אמר לי היום כשהתעוררתי. אז תזדרזו, לא נשאר הרבה זמן. מה מונע ממך לבצע את השינויים שישוע מבקש מחייך? מה עוצר אותך? מלכות אלוהים חשובה יותר מכל מה שהעולם הזה יכול להציע. התגברו על המלחמה הזו בראשכם ועשו את רצון האב.